אנחנו עכשיו עם דוקטור רבקה טסלר, שלום לך. ריקי, ברשותך. כן. יושבת ראש הפורום האקדמי לאזרחות. הפורום האקדמי שכולל את מי? 20 מוסדות אקדמיים שפועלים משנת 2000, למעלה מ-40 אקדמיים שכותבים ספרי אזרחות, עוסקים באזרחות, מלמדים אזרחות ודמוקרטיה, ועוקבים אחרי פעילות משרד החינוך בהקשר הזה של חינוך אזרחי. עוקבים ולא מעורבים? לא מעורבים, אנחנו אפילו לא עמותה, אנחנו פורום אקדמי שעוקב כדי שהאיכות תהיה משמעותית יותר. אז איך הממשק שלכם במשרד החינוך? כלומר, מה המשמעות של הפורום האקדמי שעוקב? ניירות עמדה, בעיקר ניירות עמדה, מפגשים, הערות, הערות לסדר, לתשומת לב וכו'. אתם לא איזשהו רפרנס כשכותבים או משכתבים ספר אזרחות או תוכנית לימודים באזרחות, לא פונים אליכם ושואלים אתכם מה דעתכם? בדרך כלל פונים אל הפול של הפורום האקדמי, כי זאת הקבוצה שבעצם כותבת את ספרי האזרחות. את יכולה לתאר לעצמך מי יושב ברשימה הזאת, כי זה כל הפרופסורים שבאמת מהזרמים השונים עוסקים בהוראת האזרחות. אבל לא, זה לא התפקיד שלנו. כן, אז מה את הספקת לקרוא מתוך הספר הזה? א', קראתי את כל הספר. את כל הספר? אבל קראתי גם את הטיוטות הקודמות שלו. אז נאמר שני דברים. אחד, הטיוטה הייתה גרועה, ובעקבות המחאה הציבורית והמקצועית המאוד מאוד נרחבת שקיימת בחמש שנים האחרונות, זה לא רק בחמישה חודשים האחרונים, יש שינוי, אבל הוא לא מהותי. הוא שינוי של הוצאת עיזים, אני אקרא לזה, כשהמכלאה עדיין נשארת. גבולות המכלאה נשארו והקשל המרכזי נשאר. ומה הקשל המרכזי? נוצר שינוי יסודי בהוראת האזרחות. אזרחות היא המקצוע היחיד שהוא מקצוע חובה לכל הזרמים, אבל השותפים הטבעיים שלו, שני הזרמים הגדולים, לא היו שותפים בכלל בשיח. מה החזון שלנו? זה המקצוע היחיד שעוסק בערכי המדינה. למעשה השיח הזה צריך להתקיים כאן בכנסת. הוא התקיים בכנסת. איפה? הצעת חוק הלאום. זה לא עבר. אם אני לא מצליח לקיים את זה כאן, בואו נעביר את זה אל משרד החינוך, ונמנה את מי שיעץ ובעצם כתב את ההצעה הראשונה להצעת חוק הלאום, והוא יהיה היועץ המדעי של הספר. לא יושב לידו שום נציג אחר כיועץ מדעי, הוא בכלל משפטן, צריך איש מדע המדינה. הכותבים יהיו כותבים בעלי אותה אג'נדה פוליטית, כי אנחנו רוצים לקדם את הקו של השר. האג'נדה הפוליטית אומרת, אנחנו רוצים מדינת לאום אתנית. והנה השינוי הבא. עד היום, בהיעדר חוקה, איך מלמדים אזרחות? אומרים, תקשיבו, המדינה היהודית היא ציונית והיא דמוקרטית. יש לפחות 4 פרשנויות למה היא יהודית ומה היא ציונית ומה היא דמוקרטית, 4 פרשנויות לכל אחת מהן. אז מה עושים? מלמדים את הגישות השונות, הגישה, העיקרון הוא פלורליזם. אתה מציג את הגישות השונות בפני התלמיד, ואומר לו, עכשיו תבחר, אני אתן לך כלים של שיפוט ערכי וחשיבה ביקורתית, תבחר מה העמדה האישית שלך. כי אין חוקה, אין מי שאומר מה צריך, צריכה להיות ההכרעה. מה שקרה כאן, לאורך כל הספר יש הכרעה. שר החינוך החליט עבורנו, השר והקבוצה שכתבה את הספר, שהיא בעלת אותה אג'נדה פוליטית, החליטו עבורנו. מדינה אגב, יהודית... אגב, אני שמעתי את אחת הכותבות, היא אומרת, לא דיברתי ולו פעם אחת, לא עם השר בנט ולא עם השר שלפניו פירון, כך שזה לא שהייתה, היה תכתיב מלמעלה ששר החינוך. רוח המפקד נחה וברור לאן זה מוביל, ויש את היועץ המדעי שכתב את הדברים. כמה שנים כבר דנים? 5 שנים בספר חמש הזה. 5 שנים בנט הוא שר חינוך בסך הכל שנה ומשהו, לפניו היה פירון, לפניו היה גדעון סער. הספר נעצר שנה וחצי בתקופתו של פירון לבקשתנו. הוא הבין שכשאין מפמר והוועדה איננה מאוזנת אז היא לא תפקדה, חייבים לעצור את זה כדי לאפשר את השיח. וכאן, למרות שיש ועדה שלא מתפקדת, דרך אגב, פעם אחת זה לא נידון בוועדה, למרות הדרישות של ועדת המקצוע לדון בזה. למה? כשביקשו לברר מי הם הכותבים, הכל היה בסתר ובחוסר שקיפות מוחלט. זה תפקידה של ועדת המקצוע. אני אגיד לך יותר מזה. בתוכנית הלימודים המחייבת, תוכנית הלימודים מחייבת את כל חומרי הלימוד. תשע"א, כתוב במפורש, שאנחנו עושה רק עדכון על הספר. כן. הספר עבר שכתוב מלא והוא ספר חדש. עד כדי כך, ששני כותבי הספרים האחרים הגישו, לא עתירות, הגישו תביעות נגד משרד החינוך, שזה בעצם סותר את הספרים שלהם. על בסיס רגע, הספר... רגע, מה זה הספרים אחרים? אמר שר החינוך נפתלי בנט, בתוכנית הלימודים למורים יש אפשרות לבחור באמת בין ספרים שונים שעל פיהם הם מלמדים. זה נכון גם במתמטיקה, וזה נכון באנגלית, וזה נכון גם באזרחות. אז יכול להיות שיש אלטרנטיבה? יש שתי אלטרנטיבות. יש ספר אחד של דוקטור דוד שחר, להיות אזרחים, וספר שני של פרופסור רן דיסקין. אלא מה? תוכנית הלימודים, בהלימה לשני הספרים האלה, קצת פחות עם הספר של דיסקין לפי טענות רבים, אבל
הספר החדש יוצר תכנים חדשים שאינם בהלימה לא לתוכנית הלימודים ולא לשני הספרים. השלב הבא יהיה לפסול את שני הספרים האלה, מכיוון שבבחינת הבגרות, שאתה נבחן עליה היום לפי המושגון החדש שיצא שזה תוצר לוואי של הספר, אין שם מושגים שנידונים בספר. אז מה יעשו? ישתמשו בספר היחיד שמשרד החינוך מאבד, וזה הספר החדש הזה. כן. יתרה מזו. הספר הזה לא תורגם לערבית. הוא יתורגם רק בעוד שנה, כנראה ללא התאמה תרבותית. עכשיו אני אכנס טיפה. למה קוראת התאמה תרבותית? משרד החינוך מחויב למה שהוא נקרא התאמה תרבותית למגזר הערבי, והוא לא עושה עם זה שום דבר. בעצם כשמתחילים לדבר איתם, וישבנו עם כמה ישיבות עם המזכירות הפדגוגית, יושב ראש המזכירות הפדגוגית, וניסיון לבר, תגיד לי רגע, מה זה התאמה תרבותית? אולי זה יפתור את הבעיה. נעשה 70% ליבה, איזושהי תוכנית גרעין, והיתר תיתן 30% גם במגזר של הציונות הדתית. רוצים ללמוד את זה קצת אחרת? בסדר גמור. במגזר הערבי גם כן. נשמע רעיון טוב. אבל בוא נשמע מה התאמה התרבותית. אז מרגע, במגזר הציוני דתי, הם ייקחו מקורות מההלכה שידברו על דמוקרטיה. נשמע טוב? אז תעשה אותו דבר, גם במגזר הערבי, לא, לא, לא. שם הם ייקחו מקורות מהקוראן כדי לחזק את הנאמנות למדינה. שידברו על ציונות. זה נשמע סביר, זאת התאמה תרבותית. אנחנו נזיז את הפרק על יהדות, במקום שהפרק הפותח שנותן להם בוקס בפנים, ואי אפשר אחרי זה לקרוא שום דבר, נעביר אותו לסוף הספר, שיתחילו מלימוד דמוקרטיה. זאת אומרת, השינוי המרכזי הוא שהמדינה עברה להכרעה במקום ברור המושגים. מי שמחה? משרד החינוך. זה תפקידך להכריע לאופיה של המדינה? הרי זה הדיון המשמעותי ביותר באופיה של המדינה. כי מה קרה אולי שם? אולי בנט הגיע למסקנה שהגיע הזמן להכריע. זה לא תפקידו. זה לא סמכותו. אני אגיד לך יותר מזה, אין לו לגיטימציה לכפות את דעתו של זרם אחד שהוא זרם מיעוט, הוא פחות מ10% הזרם של הציונות הדתית. אז מה אם השתלטתם על אולי, כל משרד החינוך? אולי, בגלל שהחברה כולה... אתם כופים את זה על כל הזרמים? החברה כולה נעה ימינה. נהדר. קחו את השיח הזה ותפתחו אותו לדיון. בשביל זה יש לכם את המנגנונים שמשרד החינוך קבע. ועדת המקצוע. אנחנו יכולים לכעוס עד מחר לגבי המינויים הפנימיים, אבל יש ועדה. יש בימין, יש בשמאל, שהוועדה תעלה אשן עד שהיא תברר על מה היא מסכימה. זה מעולם לא נעשה, וכל הבקשות שלהם לקיים דיון על הספר משמעותי. נתקלו בשלילה. יכול להיות שהספרים הקודמים היו, נגיד, פחות מאוזנים או נטו לצד אחר של המפה הפוליטית? גם הם היו סוג של ביטוי לרוח המפקד שהיה באותה תקופה? את יודעת מי כתב את הספר בשנת 2000? מי ישב ליד פרופסור בני נויברגר מהשמאל לצורך העניין הליברל? הרב אביעד הכהן, כיועץ מדעי שני. 3 אנשים מבין הכותבים היו מהציונות הדתית. זה הספר שנחשב כאילו ליברלי. אלא מה? תחושת הציונות הדתית שבאה לי ביטוי גם בשיח שלנו איתם וגם במאמרים שהם כותבים, היא שהספר היה ליברלי מדי. אז מה תפיסת העולם שלהם? כמו אצל הרמב״ם. הלכתם שמאלה מדי, אנחנו עכשיו נלך ימינה מדי. אנחנו אי אפשר ללמד כך אזרחות. מה שאתה מלמד היום זה אזרחות לא שוויונית, זה אזרחות סוג ב'. אי אפשר ללמד כך אזרחות. אבל מאוד יכול להיות שחלק מהנושאים שמופיעים בתוך הספר יצופו ויעלו בשיעורי אזרחות בבית הספר. והמורים יאזנו אותם, והתלמידים יעלו שאלות, הרי לא כולם צבועים באותו צבע פוליטי. אבל השינוי דרמטי, תקשיבי. ללכת ולומר שהפרשנות שלנו לדמוקרטיה היא לבטל את הדמוקרטיה הליברלית, וללכת ולהגדיר אותה כדמוקרטיה רפובליקנית. עכשיו, מה הדמוקרטיה רפובליקנית עושה דבר ראשון? היא אומרת, ההגדרה של הדמוקרטיה היא לא שלטון העם, זאת אומרת רוב פלוס מיעוט, אלא רק רוב. והרוב יכול גם לבטל את זכויות הקבוצתיות של המיעוט. אתה כבר מדיר... זה מה שכתוב בשביל... לא, אבל זה לא כתוב... שאני אצטט לך? כן. אני אצטט לך. הדמוקרטיה היא שמקבלי ההחלטות הם מוסדות המדינה ובראשם נציגי הציבור. זאת אומרת, הרוב מחליט. זאת אומרת, במקום שמקור הסמכות יהיה הפרט, פתאום אנחנו מדברים על הממשלה. הממשלה יכולה לקבל החלטות כי היא הרוב. לאן זה יכול להוביל אותנו? הרוב הזה, דרך אגב, הוא היחיד שזכאי לסולידריות. הסולידריות במדינה שבה כל הקהילה האזרחית אמורה לחיות את הסולידריות, לא, זה סולידריות של הרוב היהודי. אז איך אתה מצייר את המיעוט? אתה כבר מצייר אותו כמיעוט זר, כמיעוט עוין. זה יבוא לתנאי ביטוי גם בכתוב. אז אתה מגדיר את הדמוקרטיה בפרשנות שלה הרפובליקנית וממעיט את כל השיח זכויות. יש ביטול של זכויות, יש צמצום של הזכויות. דרך ציטוטים נוספים.
קחית את זה. המחלוקת מתחדדת בשאלת היקף ההגנה על זכויות האדם במצבים בהם היא מתנגשת בעקרונות שלטון העם ושלטון הרוב, אשר מעוניין לעתים לפגוע בערכים האלה בשם האינטרס הציבורי. מה אתה הולך ועושה כאן? אתה אומר, זכותה של המדינה לפגוע בזכויות קבוצתיות, אבל גם בזכויות הפרט. כן, והם נוגעים כמובן גם לבית המשפט העליון, ועוד שורה של מוסדות. הפרשנות ליהדות היא פרשנות דתית אורתודוקסית, כאשר השיח היחיד שאנחנו מאפשרים זה שיח אורתודוקסי. אז תגידי לי, דוקטור טסלר, לאן זה הולך? הרי זו תוכנית הלימודים, הספר עבר את השינויים, את ההגהות, ועכשיו הוא, אני חושבת שהוא גם יוצא בדפוס, לא רק... הוא יצא בדפוס. הוא יצא כבר בדפוס, לא רק באינטרנט. מה יהיה? ראשית, יש דרישה לפסול את הספר. דרישה חזקה מעומת השטח. כמעט כל מי שאני מדברת איתו, וזה עמותות, התארגנויות, בתי ספר, מורים. כולל עתירה לבגץ בעניין הזה? כולל שתי עתירות פוטנציאליות לבגץ, שאני לא ארחיב עליהן כרגע. יש כבר עתירה לבגץ בנושא של ועדת המקצוע, ודרישה לפסילת מושגון האזרחות שיצא בצורה פסולה לחלוטין. הדרך השנייה היא להכיר בזה שמשרד החינוך איננו רלוונטי. השיח איננו רלוונטי. אנחנו מדברים בעולם גלובלי, שבו מקורות המידע כל כך מרובים. אתה תכריח אותי ללמוד משהו שאני בכלל לא מתחבר אליו. לא הייתי שותף לכתיבת החזון. אתה רוצה לכפות עליי את החזון שלך? בואו נבנה אלטרנטיבות. המגזר הערבי כבר בונה אלטרנטיבות. יש מושגון אלטרנטיבי ערבי. כן. יהיה ספר אלטרנטיבי. המשרד יצטרך לאשר גם ספרים אחרים אלטרנטיביים. אבל זה הולך למקום נוסף. זה עוד רק חלק מהבעיה. הולכת לקום ועדת מקצוע ללא מינויים ראויים. אנחנו כבר יודעים שאין קריטריונים ברורים, וזה נקבע לא ברמות המקצועיות, אלא ברמה של לשכת השר. ועדת המקצוע הזאת, שכנראה לא תהיה מאוזנת, הולכת לקבוע תוכנית לימודים חדשה, על פי רוח המפקד. בקיצור, תם ולא נשלם. אנחנו עוד נשמע על העניין הזה, ומאנשים שנוגעים לעניין הזה. דוקטור ריקי טסלר, תודה רבה לך שבאת אלינו.